טוב, העצים בפנים, יש לנו פה את ה... לימון או התפוז הננסי? תפוז הננסי. אני כבר שכחתי פה, כתבתי את הזה. אז יש לנו את התפוז הננסי, ויש לנו פה את הדקל קוקוס היפה בתוך הקובייה, ושם אנחנו שותלים את הלימון. תכף נשתול את שאר הצמחייה בפנים. ההשקיה כבר מחוברת, הניקוז כבר מחובר. והנה, הגענו לרגעים הטובים.